מחזור 36 של ליגת העל, מחזור הנעילה, ארז פפיר ישרוק עכשיו את שריקת הפתיחה. מכבי חיפה עם ניר דודוביץ', הפועל תל אביב עם ווליד בדיר תתקוף ימינה במחצית הראשונה שיוצאת עכשיו לדרך. בסיבוב הראשון של משחקי הפלייאוף, 2-2 בין הקבוצות, דינו אנדלובו ושלומי אזולאי כבשו לזכות חיפה, שי אבוטבול כבש פעמיים לזכות הפועל תל אביב. אגב, זאת הסיבה שהוא... הנה ההזדמנות, עד שם נבדל, ומחמצה של תורג'מן! לא יאומן. לא יאומן. פועל תל אביב תנסה שוב. עדיין השמירה של מכבי חיפה מצוינת, אבל אולי עכשיו המהירות של בן חיים משחרר את הכדור אל ממן בתוך הרחבה. עכשיו מגיע ספורי! שער! 1-0! והפועל תל אביב! שאנחנו 9 דקות להפסקה. ספורי בועט מדויק אל הפינה, ורמזי ספורי כובש את השני שלו העונה. שער שכולו טל בן חיים, שעושה את החיתוך, עושה את התנועה המצוינת, מוצא את ממן, הכדור מגיע אל ספורי. 1-0, כמו שזה היה בבלומפילד, יש לה מאזן לא רע במשחקי החוץ שלה בפלי אוף. והנה הפריצה, עד שם נבדל, ישר! תורג'מן! ברור שהם שם נבדל, ברור שיש כאן שער, יש שוויון מהיר בפתיחת המחצית השנייה. מכבי חיפה חוזרת מהר, מהר מדי מבחינתו של פרדי דוד, ואלון תורג'מן כובש את השער החמישי שלו העונה. שי אבוטבול עובר לצידו, אבוטבול מכניס את הכדור, טוב עכשיו, זו ההתאמנות, בן חיים מעביר את זה, הנה הביתה, דודוביץ' שם, ועכשיו 2-1. הפועל תל אביב כובשת, ומי כובש? מי כובש את השער הזה? ווליד בדיר עם השער האחרון בקריירה שלו, כנראה האחרון, יש לנו עוד 40 דקות, אבל זו החגיגה המושלמת מבחינתו של בדיר. וכמה זה? ה-71 שלו בקריירה בליגה. מזל טוב בדיר. זה שער פיקנטי. קטן משחרר את הכדור הזה, עזרא בועט, עדיפה מצוינת של קליימן. עוד ניסיון של ימפולסקי, אין הגנות אמרת, זה באמת מה שקורה. דגני עם עוד ניסיון, זה הולך החוצה. יופי של פתיחת מחצית שנייה. דגני שוב, דגני משחרר את הכדור להבר, עכשיו צעירי בתוך הרחבה, משאיר את זה, קטן, שוויון! 2-2! מכבי חיפה חוזרת, וזה קורה אחרי התקפה נפלאה של לירוי צעירי מוביל אותה. ובסופו של דבר, יחד עם דגני, יחד עם המשה בתוך הרחבה, יניב קטן מבקיע את השער הרביעי שלו העונה. ועכשיו היציאה קדימה, כשהמשה ממתין לכדור, המשה לא יקבל אותו, עזרא מסיט את הכדור לקטן, קטן מעביר אותו, המשה לא מוצא את הרשת. עכשיו עזרא, עזרא פעם ימין, עזרא מקפיץ את זה! דקה 85! מהפך בקריית אליעזר, הילד הקנדי דניאל אבר מגיע מצוין לכדור ונוגח אותו פנימה. הנה זה בא, ווליד בדיר מסתכל עם זהו. אז זהו זה, 5 אליפויות, 71 שערי ליגה, 74 משחקים בנבחרת ישראל, 12 שערים בנבחרת, מקום רביעי בטבלת המשחקים של גביע וופה בכל הזמנים, מקום שלישי בטבלת משחקי ליגת העל. בואו נכבד עכשיו את אחד השחקנים הכי גדולים ששיחקו כאן ב-20 השנה האחרונות ובכלל, ווליד בדיר, פורש מכדורגל. כפיים, באמת, והרבה הרבה כבוד והצלחה. אירן, אני אימנתי אותו גם בהפועל תל אביב וגם בהפועל פתח תקווה. כל מאמן היה מתברך לאמן שחקן כזה, צנוע, עובד קשה, שחקן של מאמן, שחקן קבוצתי, חבר טוב לשחקנים שמשחקים איתו, פשוט קריירה יוצאת מהכלל לשחקן ענק.
ווליד בניר, גם יעקב שחר ביציע, מוחא לו כפיים לרגע הזה, אחרי 20 שנה, יותר מ-20 שנה, בליגה הבחירה. 7 שנים בהפועל פתח תקווה, 5 עונות כאן בקריית אליעזר, עוד 8 שנים בבלומפילד. תודה ווליד בניר. תודה רבה. הנה, הוא נפרד. מהכדורגל הישראלי, ווליד בניר. בצד השני, הרבה מאוד שוערים גדולים שיחקו במכבי חיפה, רוני גינזבורג, ויקטור צ'אנוב, דודו עוואד, רפי כהן וכמובן גם אבי רן, אבל זהו גדול שוערי המועדון, 18 שנים הוא שיחק כאן, ועכשיו ניר דוידוביץ', השוער המאותר בתולדות הכדורגל הישראלי, אומר תודה. השוער מספר אחד, כמו שאומר השלט ביציע גימל, אומר שלום. איזה רגע מרגש כאן, אנחנו רואים גם את המשפחה. אין שחקן אחד בהיסטוריה של הקבוצה הזו ששיחק כל כך הרבה שנים במועדון אחד, במועדון הזה שנקרא מכבי חיפה. במועדון הישגי עם דרישות ברמות הכי גבוהות, אבל הוא הביא את הסטנדרטים הגבוהים של עבודה קשה, של חריצות, של הקרבה. היה לו פחד לזנק לרגליים של שחקנים, מה שהביא להרבה פציעות, ונפרדים בצורה ראויה. הנה, שוער מספר אחד. הנה הוא נפרד, ניר דוידוביץ', תודה, תודה גם לך, ניר דוידוביץ', תודה על הכל. טוב, הנה הפרידה מבנאדו, אנחנו כבר הרבה מעבר לתוספת הזמן. ארז פפיר מסיים את המשחק, ווליד בניר וניר דוידוביץ' נפרדים מהכדורגל הישראלי, 3-2 למכבי חיפה, במשחק שהכדורגל בו היה משתיק.